לכל צוות עובדות ועובדי הרווחה שלנו, ובעיקר לעדי וליפית, אני מבקש לחזק אתכן ולגנות בצורה הקשה ביותר את אירוע אלימות שהיה אתמול כנגדכן. אני חושב שבסופו של דבר פגיעה בכן היא פגיעה בכולנו, ולמען הסר ספק אנחנו מתייחסים בחומרה רבה מאוד לאירוע הזה. אני שוחחתי עם מפקד המרחב במשטרה, גם בשל הצורך באופן כללי להגביר את תחושת הביטחון של העובדים שלנו, אבל גם בגלל האירוע הנקודתי שהיה שם עם השוטרים. אני כאמור חושב שעבודת הקודש שאתם עושים היא אחד הדברים החשובים ביותר בעשייה העירונית שלנו, ואנחנו צריכים לחזק אתכם ולחבק אתכם, ואנחנו לא נסבול שום אלימות משום סוג שהוא, בין אם מילולית ובין אם פיזית. אני שוחחתי עם דיטה וכמובן גם עם המפקחת במשרד הרווחה, עם כל גורמי המקצוע. אנחנו עשינו דיון בנושא אצלי לפני ששוחחתי עם מפקד המרחב, והנושא יתוחקר עד תום. אני מבקש בינתיים, עד שנמשיך בתחקיר עצמו, שוב לחזק אתכם ולהגיד שיש לכם גיבוי מלא. אני עומד מאחוריכן, ואם מישהו רק ינסה לפגוע בכם, אנחנו יש שם כדי לתת כתף ולעזור. אסור שהמקרה הזה ירפא את ידינו, ירפא את ידיכם בעשייה הכל כך חשובה שלכם, בתחומים הכל כך חשובים שנוגעים בחיי אדם שאתם עוסקים בהם. אז אני מבקש שנמשיך קדימה בעשייה ללא מורא, ללא חשש, אבל אנחנו כן נעשה את כל מה שצריך כדי שאתם תוכלו להמשיך לעשות את זה באמת ללא חשש.